שם הריקוד ינואר, ביצוע רגב הוד, חלק ראשון על קו מעגל, לאורך כל הריקוד, הבן והבת באותה רגל, וגם לאורך כל הריקוד אנחנו בשלושה צעדים ושיעה. ימין, שמאל, ימין, שיעה. שמאל, ימין, שמאל, שיעה. ככה זה יהיה לאורך כל הריקוד. ברגל ימין על קו מעגל, חלק ראשון, ימין, שמאל, ימין, לאחור, תימנית בשמאל. משקל ובנות נכנסות פנימה, סיבוב הרבע. משקל, סיבוב הרבע של הבת, ובשמאל נכנסים פנימה, שמאל, ימין, שמאל, עם שיעה. במקום, ימין, שמאל, הרם, ימין, שמאל, הרם, ותימנית לאחור בשמאל. חצי סיבוב בימין עם תימנית לאחור, אחת, שתיים, שלוש, ואנחנו פנים החוצה. ברגל שמאל אנחנו יוצאים כשהבת מתחת ליד של הבן, יד שמאל. אחת, שתיים, שלוש. ואנחנו מתחילים את הריקוד מההתחלה, זה בעצם כל החלק הראשון. נעשה ברצף פעמיים, החל וימין, שמאל, ימין, לאחור, תימנית. משקל סובב את הבת פנימה, שמאל, ימין, שמאל. ימין, שתיים, הרם, לאחור, תימנית, לאחור, בימין, ומההתחלה. ימין, שמאל, ימין, לאחור, בנות פנימה ושמאל, במקום. לאחור, תימנית, ימין, שתיים, שלוש, ואנחנו מסיימים, פנים מול פנים, מחזיקים יד שמאל, שתי תימניות קטע מעבר, תימנית בימין ותימנית בשמאל. עכשיו אנחנו בחלק השני, כל אחד מסתובב ימינה ושמאלה. ימינה, שתיים, שלוש, שיעה, שמאלה, שתיים, שלוש, שיעה. אנחנו פנים מול פנים, מחזיקים את יד ימין, הבת מסתובבת במקום ימינה שלושה, בשלושה צעדים. ימין, שמאל, ימין. מחזיקים יד שמאל, והבנים מסתובבים שמאלה, סיבוב, כשמסיימים כתף ימין למרכז. שמאל, ימין, שמאל, סיימנו כתף למרכז, בעצם הבנות עשו רבע סיבוב שמאלה, ועכשיו אנחנו כתף ימין למרכז. יד שמאל אוחזת בליבו, כמה שאפשר, על הלב של הבן, נכנסים פנימה ברגל ימין בצימוד. צימוד, שתיים, שלוש. ברגל שמאל אנחנו יוצאים החוצה, כשאנחנו עושים שנינו, חצי סיבוב שמאלה ועוזבים את יד ימין. שמאל, ימין, שמאל, ושנינו עם כתף ימין החוצה, הצידה לאחור. הצידה לאחור, ובנות מסתובבות שמאלה, שלושת רבעי סיבוב, אחת, שתיים, שלוש. פנים מול פנים, ואנחנו עושים בדיוק את אותו דבר כשהבנים בחוץ, סיבוב ימינה. סיבוב, שתיים, שלוש. לחזור, שתיים, שלוש, יד ימין, שתיים, שלוש, ושמאל, ועכשיו אנחנו פנים כתף ימין החוצה, בדיוק אותו דבר. הציד, השתיים, שלוש. ועכשיו נכנסים, הציד, השתיים, שלוש, ופנים מול פנים, מגיעים לקטע הסיום. קטע אחרון, ברגל ימין, משקל לסובב את הבת. משקל לסובב את הבת, יד ימין למטה, ובשמאל מתקדמים על קו מעגל, שמאל, ימין, שמאל. ברגל ימין, בנות חצי סיבוב ותימנית לאחור. אחת, שתיים, שלוש, שיעה, לאחור, שתיים, שלוש, שיעה. נפרדים על קו מעגל בנעלי נעלי ברגל ימין. ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ושנינו מסיימים פה פנים החוצה. פנים החוצה, יד ימין למטה, מסובבים את, קודם כל צעדה תימנית ברגל ימין, כששנינו פנים החוצה, צעדה תימנית, ופה הבת מסתובבת שמאלה על קו מעגל לתחילת הריקוד. שמאל, ימין, שמאל, וכל הריקוד מההתחלה, זה בעצם כל הריקוד. אחרי שרקדנו את הריקוד פעמיים, יש לנו סיום לריקוד, נעשה את הסיום. משקל סובב את הבת. משקל סובב את הבת, שזה בעצם הקטע השלישי, וברגל שמאל מתקדמים, שמאל, ימין, שמאל, בנות, חצי סיבוב, לאחור, תימנית בשמאל, עד כאן זה אותו דבר. במקום נעלה, נעלה, אנחנו עושים רק חצי בעצם, ימין, שמאל, ימין, ושנינו פונים שמאלה ומסתכלים, מסתכלים ומושיטים את יד שמאל ונשענים על שמאל. וככה מחכים לסיום הריקוד. תודה רבה, בהצלחה. ינואר בא, רוח קרה שלכת גשם בחוץ, לאן היא בדיוק הולכת? אם הקירות יכלו לצעוק ולספר על גורלי, אולי הכל היה אחרת, היא הייתה
כאן בשבילי. אני יודע התעשור אמצע אפריל לרגע יצא השמש חיפשתי אותה חיפשתי לי חום לרגש אני נודד ברחוב שואל ולא מוצא תשובות הבניינים סוגרים עליי צועק לדוקים שובי אליי היא לא תבוא, היא לא תבוא שוב נחסת בליבו היא לא יודעת כל הלילה אני כאן מחכה לה היא לא תבוא שלכת גשם בחוץ לאן היא בדיוק הולכת אם הקירות יכלו לצעוק ולספר על גורלי אולי הכל היה אחרת היא הייתה כאן בשבילי לרגע יצא השמש חיפשתי אותה חיפשתי לי חום לרגש אני נודד ברגש